הלו, אמי, מה קורה? כל טוב, מה אתה עושה? לא יכול לצאת היום? יאללה, עוד מעט אני אתקשר לך, יאללה, ביי. ויטל, בואי לפה מהר! מיקה, מהספוקה מהצורחת, מה קרה? שמעתי משהו מוזר בחדר עם מלא, נראה לי אני עוזה. אל תעני לי. בואי, בואי שבילה עדי, אבל... מי דיבר? מה אכפת לך? יא, שמעת את זה? אני לא יודעת. מה? תקשיבי, אני... היא מה שכה? מה? איפה היא? היא מלא איפה היא?